אחד העזויים. בן אדם רוקד באמצע הרחוב. בעקבה. עכשיו לי מוזיקה מוזרה, ואני מצלם אותו. ורוקד לו דוב ושמן. ברחובות עקבה. שמנמן רוקד לו. נעלה את זה ליוטיוב? מה אתה אומר אצלי? מה אתה אומר אצלי? לעלות ליוטיוב? כמה לייקים נקבל? שמנמן ירדני רוקד לו. ברחובות. שמנמן ירדני רוקד לו ברחובות עקבה. נכון משעשע צליל? הקטע הוא לא מקבל, הוא רק עושה ככה. כן. שמנמן ירדני. יאללה, הוא עושה ככה, קצת שולם.